בשביל החבר'ה ששמים את הטרק הזה באוטו, לחבר'ה שקנו כרטיס להופעה של שירוטו, אלה עם המוטו, אלה שבשבילהם ההיפ-הופ זה קבוע, לא משהו שזוכים בו בהגרלה של אוטו. אוטוטו אהיה כוכב, זה מגיע, עד אז אני צריך להזיע ולהודיע לכל טמבל שמוציא עוד איזה פאקינג שיר מספיע, שאתה ג'ובניק ושירוטו החייל הכי קרבי. הפלואו הזה שברשותי אותו רכשתי כבר מזמן, אתה מוזמן לשים באוזניות אם יש לך זמן. אני לא ראפר, אני אמן, אני עושה זה את זה בשבילכם, טעים כמו אוזני אמן. איפי בועט כמו יניב קטן בביתת קרן, זה בא מהחוצה אליכם אז תסחו עם הזרם, שולח לכם סינס פצועים לסניף טרם בבית הכרם, הטירון שהכרתם עוד מעט כבר רב סרן. זה בשביל החבר'ה ששומעים את זה בפול ווליום, המוזיקה עושה להם טוב כמו אופיום, בשביל הבנות שזזות עם הפית נהנות. כן, זה בשביל החבר'ה ששומעים את זה בפול ווליום, המוזיקה עושה להם טוב כמו אופיום, בשביל הבנות שזזות עם הפית נהנות. מה המצב? בסדר, מה קורה אחי? הכל טוב, שומע רגע? כן. תקשיב, אני וסגול עושים פרויקט, אנחנו עושים איפי ביחד. יש, מקניב. ואנחנו רוצים לארח אותך בשיר אחד. כן, אתה בקטע? עושה את זה בשביל הפן להעביר את הזמן, כולם מוצאים את דרכם, אני נהייתי אמן. עושה את זה בשביל אברהם אבן שושן, עושה את זה כי מה ששם אפשר לראות גם מכאן. עושה את זה בשביל כל מי שכבר עשה לפניי, ודואג שיהיה מישהו שישאר אחריי. עושה את זה בשביל הילד שחוזר הביתה אחר הצהריים עם צמד אוזניות על האוזניים. עושה את זה בשביל ההוא שיצא לטיול, שיהיה לו מה לשמוע כשהוא יושב שם מסטול. עושה את זה בשביל ההיא שרק אוהבת לרקוד, רוצה רק עוד ועוד, וואלה קפת לעבוד, והגעת אל המקום הנכון. עושה את זה בשביל כל מי שמאמין בכוחו של רצון, בעולם שעומד על סף אבדון רגע לפני הסוף. עושה את זה בשביל כל מי שמחפש את התור. זה בשביל החבר'ה ששומעים את זה בפול ווליום, המוזיקה עושה להם טוב כמו אופיום, בשביל הבנות שזזות עם הפית נהנות. כן, זה בשביל החבר'ה ששומעים את זה בפול ווליום, המוזיקה עושה להם טוב כמו אופיום, בשביל הבנות שזזות עם הפית נהנות. אני לא עושה את זה בשביל הכסף או האקזיט, לא עושה את זה בשביל להרשים את הפאקינג אקזיט, לא עושה את זה בשביל הסטרייט, הגיי, הלסבית, רק תופס מיקרופון כמו ששירוטו תופס ביט או יס ביץ'. אני ממשיך להתמיד תמיד אותה זווית, עם או בלי להיט. חביבי, תגיד, עשית איזה סיטי? אני זורק אותו אל הכלבים כמו מדה פאקינג פריסבי. דיסים צברתי, לא כאן בשביל הפארטי, אוהב את הרולינג סטונס אבל פליז דונט סטארט מי אפ. קית' ריצ'ארד זה האחרון שנשאר לא סופר סטאר, אבל תפסתי איזה נישה ומגיש החדשות תמיד עם אותם שאלות מטופשות, כמו ארוחת בוקר בצבא חובה ביצים קשות כאן בברנג'ה. אני לא כאן בשביל הגנג'ה אבל תביא קצת עיניים רחבות כמו דמות ממנגה. זה בשביל החבר'ה ששומעים את זה בפול ווליום, המוזיקה עושה להם טוב כמו אופיום, בשביל הבנות שזזות עם הפית נהנות. כן, זה בשביל החבר'ה ששומעים את זה בפול ווליום, המוזיקה עושה להם טוב כמו אופיום, בשביל הבנות שזזות עם הפית נהנות.